טוב, אז אני מתמודדת השנה למיס פרוגרס 2017. בחרתי בערך הבריאות, כי לדעתי זה הדבר החשוב ביותר בעולם, ובלי הבריאות אין לנו בעצם כלום, ואנחנו לא שווים שום דבר. בחרתי בנושא הזה מהסיבה שאיבדתי אובדן עצום מאוד בשבילי. איבדתי את סבא שלי, שהוא בעצם היה אבא בשבילי. הוא גידל אותי מהרגע שנולדתי בעצם. אני מאוד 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 מתגעגעת אליו, הוא מאוד מאוד חסר לי. אני באמת חושבת שבלי הבריאות אנחנו לא שווים כלום. מהרגע שסבא שלי חלה במחלה הזו, והוא בעצם חלה בגידול, היה לו את הגידול בגזע המוח, 2.5 שנים היינו מסביבו והיינו בשבילו. עברנו תקופה מאוד קשה, זה שינה לנו את החיים, זה שינה לנו בעצם הכל. הכל בעצם התהפך לגמרי, והבנו שבגלל זה הבריאות באמת הכי חשובה בעולם, ובלי זה שום דבר לא שווה. הייתי באמת רוצה להקים פרויקט של ללכת לילדים חולים, לילדים שחולים במחלה הקשה, שזה בעצם מחלת הסרטן, ללכת לכל הבתי החולים שיש בארץ, ולהביא להם מתנדבים וסלבים ונסיעות, אוכל, כל מה שאפשר, ולשמח אותם, ולעשות להם באמת באמת טוב, וכמובן להקים קמפיין כזה שישיר את זה, וזה ימשיך לפרוח ולגדול כל הפרויקט הזה, ושנמשיך לשמח את הילדים האלה ולעשות בשבילם. אשמח שתצביעו לי, 71, ורק בריאות שיהיה לנו.